טוב, עוד שנייה אתם יכולים להיכנס לסרטון, אז חשוב לי שתחשבו טוב טוב איפה חותמים, בסדר? אתן מרוכזות? ממש מרוכזות. אוקיי? לכולן יש רעיון? ריכוז סמאי! Ladies and gentlemen, boys and girls. הלך הזה של צ'אק נוריס. זה קל. פה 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 לא. טוב, זה לא שאני אדע, זה לא שכתבתי וביימתי את זה או משהו. שלווה. זה לא משנה איפה, העיקר שיהיה בהסכמה. איפה חותמים? שאלה שמעסיקה רבים. האם באמת אפשר לחתום על משהו? העניין הזה, העניין שמנסים להביע. יש את השאלה מפורסמת שמתי אם אפשר אבל מה זאת חתימה אמיתית? על נייר והנייר נופל חתימות אנו חייבים לחתום עליהם במהלך חיינו שבעצם פשוט תחתום לכאן. איפה חותמים? יותר כמו איפה חותמים! פרשתי! זה היה מצחיק, לא? על החוזה, על הצ'ק, חשבון חשמל ללא ספק, על הטפסים, על המיסים, על דרדסים כאן ועכשיו, ואם לא הבנתם, כנראה שממש כאן מעל הקו.